בצריף הזה אני למדתי על המון דברים, על המון דברים, על המשך חיי. אני למדתי להיות בין אנשים מבוגרים ממני, כי אני הייתי הילדה היחידה פה בצריף הזה. הייתי בת 12. אני למדתי כאן איך לרעוב, איך לסבול, איך לחיות בקור, איך לחיות ברעב אדיר, ובעיקר למדתי לחיות על יד אמא שלי, שהייתה איתי עדיין כאן אז. ואנחנו שכבנו שתינו יחד עם עוד 11 נשים על הדרגש הזה. איך שכבו כאן 13 נשים, שאחת רצתה להסתובב, כולם היו צריכות להסתובב. ככה, כמו שאתם רואים את הקרשים הבלתי מהוקצעים האלה, ככה זה היה. וכשאימא ניסתה לפלוט את הכינים מראשי כאן, על הרצפה, כי היא פחדה שהמפקדת של הצריף תראה שיש לי כינים, היא הייתה כולה פחד, היא הייתה כולה רעדה, מכיוון שכאן זה כבר לא נמצא, על אחד העמודים האלה פה למעלה. הייתה כרזה, ושם היה כתוב, אין לוזה דיין טוט, קינה אחת המוות שלך. אני כבר בת 75 היום, אבל יש לי הרגשה של נקיפות מצפון עד עצם היום הזה, על ההתנהגות שלי, שבעצם לא ידעתי בדיוק מה אני עושה, אבל שגרמתי כאב קשה מאוד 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 לאמא שלי. מכיוון שאמא הייתה לה מטרה אחת פה בבירקנאו, לשמור עליי, להשאיר אותי בחיים, ואני יודעת עד עצם היום הזה שאני לא ידעתי להבין את זה מספיק. אני לא ידעתי להבין את זה מספיק. ולכן, כשניסתה לפלוט את הכינים מראשי, זה הרגיז אותי. אני לא רציתי את זה. אני התנגדתי לזה. אני העדפתי לגרד את ראשי מלא הכינים, ושהיא תעזוב אותי.